שלום ותודה שהצטרפתם אלינו לתוכנית שלוש ברשת. מתחילים בעדכון חדשותי קצר ומיד לאחר מכן נעבור על מיטב הציוצים, הפוסטים והנושאים הבוערים ברשתות החברתיות. אבל קודם, כמו שאמרנו, עדכון החדשות. משרד הבריאות צפוי לבקש היום מהממשלה לאשר עוצר לילי במהלך חג הפורים, החל מיום חמישי בערב עד ליום ראשון בבוקר, בשל החשש מהתקהלויות בפורים. והמשרד בודקים מול היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט את החרגת הופעות התרבות. הבקשה מגיעה על רקע שאר המגבלות שעדיין בתוקף ובהן אי קיום הלימודים בכיתות ז' עד י', מה שגרר קריאות לאי ציות מצד ראשי רשויות בארץ. אנחנו נעסוק בכך בהרחבה בתוכנית. היום פורסם כי כוח של חיל הים סיכל פעילות מול עזה שעלולה הייתה לאיים על כלי השייט שלו. פרשננו הצבאי קובי פינקלר עם הפרטים. כלי שייט שהיווה איום פוטנציאלי על כלי השייט של חיל הים וגם על התעבורה הימית הושמד הבוקר בידי חיל הים מול חופי עזה. בהחלט אירוע שונה מאשר אירועים שאנחנו מכירים אותם בעבר. לא מדובר במשהו שהוא לא ידוע עליו, כיוון שחיל הים עקב אחרי כלי השייט הזה הרבה מאוד זמן. בסופו של דבר, הבוקר הוחלט להשמידו, שכן הוא היווה כבר פוטנציאל אמיתי וממשי, עד כדי כך שהוא היה גם מסוכן בימים ובשעות הקרובות, ולכן הוחלט לפוצצו. לעניין הבא, תיקון עוול היסטורי. 70 שנה לאחר העלמותם של ילדים ממשפחות עולי תימן ועל רקע התביעה שהגישו משפחות העולים, הממשלה צפויה לאשר היום העברת פיצויים ולהקצות 162 מיליון שקלים לפיצוי המשפחות. גם בנושא הזה נעסוק ונרחיב מיד. בצעד חריג הוטל היום צו איסור פרסום על חקירת זיהום הזפת הכבד שאירע בשבוע שעבר. הצו אוסר לפרסם את כל פרטי החקירה, כולל הפרטים העלולים לזהות את החשודים ובכלל זה שם כלי השייט, נמלי מוצא ויד, מטען ונתיב שייט. הצו ניתן על ידי בית המשפט השלום בחיפה לבקשת המשרד להגנת הסביבה וגורמים סביבתיים מחשש לפגיעה בהליך החקירה. בתוך כך, חיילי צה"ל הגיעו הבוקר לשמורות הטבע ולחופים על מנת לסייע בשיקום נזקי זיהום הזפת. בתיעוד שהגיע לידינו מרשות הטבע והגנים, ניתן לראות קבוצות של חיילים שהגיעו לסייע ולנקות בגן הלאומי חוף השרון. ברשות אגב מזכירים כי כל מי שמעוניין לסייע בשיקום נדרש לתאם את הגעתו באמצעות הרשמה, שכן מדובר על חומר מסוכן אשר דורש אמצעי מיגון מיוחדים. עכשיו לתחזית מזג האוויר, היום מעונן חלקית ומורגשת עלייה קלה בטמפרטורות. אחר הצהריים ייתכן גשם מקומי בצפון מזרח הארץ. הלילה ומחר יוסיף להיות מעונן חלקית, כאשר החל ממחר בצהריים ייתכן גשם בדרום ובמרכז. זהו, עד כאן עדכון החדשות. עוברים עכשיו למה שמתרחש ברשתות החברתיות. שלוש ברשת, פתיח ומתחילים. שלוש ברשת, עושים סדר במה שקורה ברשתות החברתיות ביממה האחרונה. אנחנו עכשיו מתחילים עם הנושא הראשון, הסערה היומית בעניין פתיחת מערכת החינוך לכיתות א' עד ו' ויהודה א' עד י' ב', תוך השארתם של כיתות ז' עד י' בבית. כמו שדיווחנו כאן מוקדם יותר היום, ההחלטה הזו עוררה לא מעט ביקורת מצד הורים ותלמידים, שכבר אתמול החלו בביצוע הפגנות בקניונים ומרכזי הקניות, ודרשו לפתוח את כל כיתות הלימוד ללא יוצא מן הכלל. הבוקר כבר הגיעה המתיחות לסיעה עם קריאה של ראשי עיריות בארץ ובראשן עיריית תל אביב לפתוח את הלימודים בבתי הספר בניגוד להנחיות הממשלה, תוך מתן גיבוי מלא למנהלים שיעשו את זה. הסנונית הראשונה שפתחה את מחול השדים הזה היום הוא הציוץ של ראש עיריית תל אביב, ועד לא מזמן אגב מועמד לכנסת ה-24 רון חולדאי, שכתב הלילה בחשבון הטוויטר שלו, לא מוכנים להמתין יותר לממשלה. הודעתי הערב למנהלים כי אגבה כל אחת ואחד מהם שיחליט להחזיר את תלמידי כיתות ז' עד י' כבר ביום רביעי. ראשי 15 הערים העצמאיות בישראל ואני מרגישים חובה לשים סוף לקבלת ההחלטות ההרסנית של הממשלה ולתת תקווה לילדים ולהוריהם. אגב, האמירה הזו גררה ביקורת חריפה מצד ראשי משרד הבריאות וגם ארגון המורים. הבכיר ביותר עד כה ששיתף את הביקורת שלו בטוויטר הוא סגן שר הבריאות יואב קיש, שכתב
החדשות של הבוקר, מרד פורום ה-15. נניח שבמקום שיהיה כתוב פורום ה-15, היה כתוב המגזר החרדי. האם התגובות היו זהות? אני מתנגד לכל הפרה של הנחיות הבריאות וקורא לאכיפה חמורה כנגד המפרים. עוד צייצנים חשבו כמו שר, סגן השר קיש והתבטאו בעניין. העיתונאי יקי אדמקר כתב, לא מצדיק הפרות של הנחיות במגזר מסוים בהפרה של מגזר אחר, אבל הסלחנות שמפגינים כאן מול הודעת ראשי רשויות מפורום ה-15 על חידוש לימודים בניגוד להנחיות מספרת את כל הסיפור כולו, צביעות שזועקת לשמיים. אריאל אלחרר כתב, לפני כמה חודשים כשהרבנים אמרו את זה, חולדאי צעק ותקף אותם, צבוע ועלוב. גם יהודה שלזינגר הצטרף לביקורת וכתב, הרבה זמן לא הייתה פה התפתלות רדיופונית כל כך מביכה כמו זו של ראשי הרשויות המורדים הבוקר כשאומרים להם את המילה קנייבסקי. כן, אז כנראה כשאתה לובש חליפה שחורה, פאות וציצית, זה קצת פחות מפריע. עכשיו, למרות שחולדאי התפאר בעובדה שראשי 15 הערים הגדולות בישראל מתייצבות לימינו, נראה שלא כולם ססו לפתוח את בתי הספר בניגוד להנחיות כמוהו. אומרים עכשיו, שלום לראש עיריית פתח תקווה, רמי גרינברג, שלום לך, אדוני. צהריים טובים. צהריים טובים. אז בהודעה שיצאה מטעם העירייה, הגדרתם את היוזמה של חולדאי בתור יוזמה ארטילאית שלא מתואמת עם ההנחיות של המדינה ועלולה לגרום לבלבול וחוסר אמון. בוא תרחיב לנו בבקשה את דעתך על היוזמה הזו. אני אגיד לך, מה שעקבתי בשתי דקות האחרונות, שסקרת פה כל מיני תגובות בנושא הזה, אז זה מראה בדיוק איזה אינטרס כל ההמולה הזאת רוצה לשרת. אינטרסים פוליטיים. מצד אחד, מישהו שיש לו אג'נדה פוליטית, מצד אחד, אחרים עם אג'נדה פוליטית. אנחנו יודעים שבתקופת בחירות, ככל שמבליטים ומקצינים, כל צד זה משרת את הקהל יעד שלו. זה לא המטרה שלנו, לא הייתה המטרה שלנו מלכתחילה. המטרה שלנו היא טובת התלמידים, טובת ההורים, טובת צוותי ההוראה, טובת מערכת החינוך. הרצון של כולנו זה לחזור לחיים. דרך אגב, הייתה הודעה של פורום ה-15, אותה לא הקראתם פה. הציוד בטוויטר של ראש עיריית תל אביב, שמדבר על החלטות הרסניות, הוא לא יכול לדבר, הוא לא יכול לדבר בשם ראשי הרשויות, כי זה לא הייתה החלטה של הפורום, אף אחד לא התבטא ככה, ולכן שימו את הפוליטיקה לחוד, ובאמת הרצון להחזיר את החיים כמה שיותר מהר לשגרה, וגם במערכת החינוך. כולנו מבינים חד משמעית שצריך לעשות פה שיתוף פעולה בין כולם, שזה אומר הרשויות המקומיות, משרד החינוך, משרד הבריאות, במקרה שנדרש גם על ידי הסתדרות המורים, אי אפשר כל אחד להחליט מה שהוא רוצה לבד, כי פשוט זה לא יקרה. אם הייתי יודע, אני לדוגמה כראש עיר, ואני מאוד רוצה להחזיר את מערכת החינוך במלואה, כמובן על פי פרמטרים שנדע שהתחלואה לא תתפרץ. הרי אין היגיון לבוא ולפתוח את זה בצורה מופקרת, ואחרי שעות, ויש לי ניסיון בזה, במהלך כל תקופת הקורונה, שאנחנו מגיעים למצב שאנחנו סוגרים כיתות, גני ילדים, קרוב ל-50 ביום בעקבות מקרי הדבקה. אז צריך לעשות את זה מושכל, כדי שזה יחזור בצורה אמיתית. כן, אדוני, אני חושב שהנקודה, אגב, הובהרה. אגב, אבל בכל זאת אני רוצה לשאול אותך, אתה אומר שרון חולדאי הזכיר את פורום 15 ערים ללא התייעצות עם המזמה, מה אתה חושב שגרם לו לבוא ולהצהיר בצורה כזאת בולטת, שהוא וכל ראשי העיריות נמצאים איתו, ושהם מוכנים לפתוח את בתי הספר בצורה כזו כבר ביום רביעי? לדעתך זה נגוע במניעים פוליטיים? מה שאמרתי, שיש את ההחלטה של הפורום שאנחנו חתומים עליה שפורסמה, ויש שאותה לא הצגתם, ויש את הציוד בטוויטר שאותה הצגתם, אנחנו לא שותפים לכל מיני אמרות מתלהמות כמו שהוא ציית בטוויטר. יש החלטה, פורום 15 שהציגו משהו הגיוני וריאלי, שעוד פעם, שהמטרה היא באמת לבוא ולראות איך אנחנו מזרזים את החזרה של כל מסגרות החינוך לשגרה. אנחנו כמובן מבינים שזה צריך להיות בתיאום, בשיתוף פעולה עם הממשלה, ואני שמח להגיד שאני יודע שיש נכונות, גם ראש הממשלה שפניתי אליו, גם שר החינוך יואב גלנט ששוחחתי איתו, גם שר הבריאות יולי אדלשטיין שנפגשתי איתו אפילו במוצאי שבת, גם אפילו הסתדרות המורים, לכולם יש רצון לשתף פעולה. והעובדה הכי חזקה, שאנחנו מחזירים, אנחנו רואים את הסיוע של המדינה, איך אנחנו כן יכולים לחזור. עובדתית פעם הציון ברמזור היה ציון 7 כדי לחזור לשגרת לימודים, הורידו את זה ל-6. בהתחלה קבעו שיהיה ציון של רמזור פעם אחת בשבוע, עשו פעמיים כדי לאפשר לכמה שיותר מסגרות לחזור. אז בין שאנחנו רואים שיש שיתוף פעולה, ויש נכונות מצד הממשלה, מצד המשרדים הרלוונטיים, אז צריך לעשות שיתוף פעולה. כי למה? כי הדרך השנייה היא לא ריאלית. הרי בסוף עובדי המורים והמנהלים בחטיבות, הם עובדי משרד החינוך, הם קשורים להסתדרות המורים,
אז מה יקרה? יום רביעי יפתחו את זה, יעשו איזשהו גימיק נחמד, אולי אפילו פוליטי, יגיעו תלמידים לבית הספר, לא יהיה מורים, לא יהיה מנהלים, אז הם יפסידו פעמיים. אדוני, הנקודה אכן הועברה. אני רוצה לשאול אותך, אתה יודע, שאלה לקראת סיום בכל זאת, אתה יודע, אולי אני ארכיב את השאלה משני חלקים, זה לא ממש בסמכותך, אבל בכל זאת, מה דעתך לגבי היוזמה של צוותי הוראה שיחוסנו בבתי הספר? ומצד שני, האם יש לך גם קריאה לתושבים בבית הזה של התחסנות, ככה לקראת סיום הרעיון? חד משמעית, החיסון זה הדרך של כולנו לחזור לחיים. החיסון הוא הפתרון האמיתי לצאת מהמשבר הזה. יש איזה גיבוי בינלאומי, כל המומחים, בכל העולם נוגעים באותו שיטה, זה הדברים שבאמת יכולים לאפשר לנו לחזור לשגרה וחייבים ללכת להתחסן. אני קורא לכולם ללכת להתחסן. בפתח תקווה אנחנו מעודדים מאוד את כל המגזרים, את כל הסקטורים, את כל הגילאים ללכת להתחסן. אנחנו עושים שיתוף פעולה מלא פה עם כל הקופות חולים כדי לעודד אנשים ללכת להתחסן. לשים בצד את כל אלה שמחפשים פרסום, כל מיני עזועים וכאלה שמחפשים מה שנקרא להבליט עצמם בלי שום בסיס. החיסון זה פתרון טוב עובדתי. אנחנו כולנו מתחסנים מגיל לאפס בכל מיני חיסונים, שפעת ואחרים, אנחנו הולכים לרופאים, מבקשים מהם כל מיני תרופות, אנחנו נוטלים את התרופות האלה, אז פתאום שכל הרופאים וכל המומחים אומרים שזה הפתרון להציל חיים, אנחנו רואים את הנתונים, ברגע שאנשים שלא התחסנו, אנחנו רואים אנשים נפטרים, אנשים מתים כתוצאה מזה, אצלנו אני מכיר אנשים קרובים, אצלנו פה גם המערכת העירונית, אנשים לא בוגרים שכתוצאה, בלי מחלות רקע, שנדבקו ונפטרו אחרי כמה ימים, זה פשוט מזעזע. כן, רמי גרינברג, ראש עיריית פתח תקווה, אני לצערי חייב לסיים את השיחה, כי תם לנו הזמן. בכל מקרה, אני מודה לך מאוד על הרעיון הזה, ומאחל כמובן לכולנו בריאות, ושנחזור חזרה לשגרה במהרה. תודה רבה. טוב, עוברים עכשיו לנושא הבא. אמש פורסם כי 70 שנה לאחר היעלמותם של ילדים ממשפחות עולי תימן, ועל רקע התביעה שהגישו משפחות העולים, הממשלה צפויה לאשר היום העברת פיצויים למשפחות העולים. על פי ההסדר שגובש, סכומי הפיצויים יינתנו עבור כל ילד שנעלם, בסך כולל של 162 מיליון שקלים לפיצוי המשפחות. תיקון העוול ההיסטורי הזה לא פסח גם על הצייצנים והגולשים ברשתות החברתיות. למשל, כתבת ויינט, סיוון חילאי, שיתפה בציוץ מרגש את הקשר האישי שלה לפרשה. לצד תמונה של סבתה, היא כתבה, בשנות ה-50, סבתא שלי הגיעה לבית החולים רמב״ם בחיפה עם ביתה הבכורה כי לא הרגישה טוב. הילדה נשארה שם לטיפול, וכשסבי חזר אחרי כמה ימים, אמרו לו שהיא נפטרה, בלי לראות את הגופה, בלי תעודת פטירה, שלחו את התימני הביתה בזלזול וללא רחמים. הוא חזר לסבתא ואמר, הילדה איננה, ומאז החיים שלהם השתנו. כן, בהחלט סיפורים מעין אלה קוראי לב קיימים באמת המון המון משפחות, ועכשיו כאמור יקבלו המשפחות הללו פיצוי היסטורי מהממשלה, אלא שעדיין יש כאלו גם ברשתות שלא כל כך מרוצים מהעניין. בתגובה למשל לציוץ של ירון אברהם בעניין הפרסום ב-N12, החל שטף של תגובות לעניין הזה, למשל מוטי אוחנה, הוא קודם כל דאג שהמתווה יתורפד, והוא כתב, מנדלבליט תישאר, האיש ההזוי עוד יגיד שזה בגלל הבחירות. והנה הצייצן שעונה לשם גוליבר חשב בדיוק על זה, והוא התחיל לצייץ את התלונות שלו. מוזר שזה קורה דווקא עכשיו לפני הבחירות. אתה לא חושב, ירון? אולי שווה היה להזכיר שזה מגיע עכשיו. 60 שנה הם מחכים לזה, אי אפשר היה לחכות עוד חודש. אגב, חוץ ממנו, רבים המגיבים שם לאותו ציוץ תקפו בצורה דומה. כנראה ש-70 שנה זה לא מספיק זמן לחכות, לדעת חלק מהצייצנים צריך להמתין אפילו יותר. אגב, ללא קשר לתזמון הפיצויים, ישנם צייצנים שבכלל היו סקפטיים בנוגע להתרחשות האירועים הזו. הצייצן דני כתב, אף ילד לא נחטף, בטח לא בחטיפה ממוסדת. שורת חוקרים וועדות הפריחו את עלילת האדם הזו. ראות אלקלי מיירה להגיב וכתבה, אז למה לא מפרסמים את כל הפרוטוקולים? ואם זה לא היה ממוסד, אבל העלימו עין במשך עשרות שנים, אז זה יהיה בסדר? טוב, אז כדי לעשות קצת סדר בכל הסיפור הזה ובמאבק ארוך השנים למען ההכרה והפיצויים, ביקשנו לשוחח מעט עם יוסף כהן מעמותת אמרם שמלווה את התהליך הזה כבר שנים רבות. שלום לך יוסף. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. בוא תספר לנו קודם קצת רקע גם על פרשת ילדי תימן החטופים וגם על הפעילות שלכם למען המשפחות.
טוב, אז קודם כל, אם אנחנו רוצים לעשות סדר, חשוב להתחיל ולהגיד שמדובר בפרשת חטיפת ילדי תימן, מזרח ובלקן, וזה מאוד מאוד משמעותי. לא נחטפו רק ילדים תימנים, לא נלקחו רק ילדים תימנים מהמשפחות שלהם. מי שרוצה להסתכל בפרטים, מוזמן לאתר האינטרנט של עמותת אמרם, יש שם מאות עדויות של משפחות לא תימניות שמהם נלקחו ילדים בצורה דומה. הסיפור חוזר על עצמו בשניים, שלושה תצורות, כשבעצם מדובר על משפחות שהגיעו בין אם ללדת, אמהות שהגיעו ללדת, או משפחות שהביאו ילדים לבית החולים במצבים קלים, עם בעיות נקודתיות, ובעצם נאמר להם שהילד או הילדה מתו בזמן הלידה, או בעצם בעת התהליך הרפואי הפשוט שהיה צריך לקרות, והם חזרו הביתה בלי לדעת מה קרה עם הילדים שלהם, בלי לראות גופה, בלי לקבל ציון קבר, בלי תעודת פטירה. אספר את המקרה האישי שלנו, הוא בדיוק משם, בית חולים תל השומר, תחילת שנות ה-50, סבתא שלי מביאה ילדה שהייתה דאז כמעט בת 3, עם כאבי בטן קלים, נאמר לה שצריך לעשות שטיפת כאבה, וכמו שסיפרתי קודם, חזרה בלי ילדה, בלי גופה, בלי קבר, בלי תעודת פטירה. הסיפור הזה בעצם מתחיל, העדות הראשונה שיש אצלנו באתר היא משנת 1932, והעדויות האחרונות מדברות על תחילת שנות ה-70. כן, יוסף, אתה יודע, אני רוצה באמת גם להתקדם, אתה יודע, לנקודת הזמן הנוכחית. אתה יודע, הסיפור הזה הוא באמת סיפור קשה, ויש עוד המון סיפורים כמוהו. למה לדעתך לקח כל כך הרבה זמן, 70 שנה, עד שהגענו, אתה יודע, להכרה מסוימת של הממשלה ולפיצויים מיוחלים? אז קודם כל נגיד שמבחינתנו עוד לא הגענו להכרה מיוחלת. אנחנו עוד לא ראינו את הנוסח הסופי של הממשלה, ואני תכף אגע בנושא של הפיצויים, אבל מבחינתנו כעמותת אמרם שפועלת בנושא כבר שנים רבות, ועמותות נוספות שפועלות גם הן, הפעילים והמשפחות בשטח שמגיעים שנה שנה, אירוע אירוע, בין אם זה הפגנות, אירועים, פעילויות משותפות ברשתות החברתיות, הדרישה היא מאוד מאוד ברורה. הדרישה היא קודם כל להכרה אמיתית, שמדינת ישראל תגיד בצורה מפורשת שיש פה ילדים שלא הוחזרו להורים שלהם, או שההורים שלהם לא יודעים מה קרה איתם, לא רק המשפחות שהגיעו לוועדות בשנים עברו, אלא כלל המשפחות שלא יודעות מה קרה עם הילדים והילדות שלהם. זה בפעם הראשונה. אנחנו מדברים בשפה של צדק, אנחנו רוצים לעשות צדק עם אותם משפחות, ושהמדינה תעמיד לרשות אותם משפחות כלים להתחקות אחרי הגורל של הילדים והילדות שלהם, וכשאנחנו מדברים על המושג ריפוי, אנחנו מדברים על זה שאנחנו רוצים שהדבר הזה ייכנס לתוך תוכנית הלימודים, אנחנו רוצים יום מודעות לאומי בהקשר הזה, ואם אתה רוצה שאני אגיד קצת לגבי, אתייחס מעט לגבי הנושא של הפיצוי הכספי, כן. אני אגיד שהפיצוי הכספי מעולם לא עלה בדרישות שלנו כעמותת אמרם, זה לא נושא שהוא שגור בפי הפעילים, הפיצוי הכספי הוא לא רלוונטי כאן, ולכן גם להתייחס לסכומים, זה לא משהו שהייתי רוצה לעשות כאן בשידור, כי זה לא רלוונטי. המהות היא לא מהות כספית, המהות היא מהות חברתית. כל ישראל ערבים זה לזה, אנחנו צריכים להיות ערבים אחד לשני, בכל ההיבטים, גם בהיבט הזה, מדובר בסוגיה חברתית לאומית, שצריכה לבוא לפתרון. נעשה פה צעד משמעותי, חשוב, אבל מאוד מאוד קטן וראשוני, שצריך רק להתקדם קדימה. הבנתי אותך, יוסף כהן, אני בכל זאת כמובן מצטרף לאמירות שלך, ואני מקווה שהצעד הזה, בין אם הוא קטן או גדול, יצטרף לשורה של צעדים שיבואו לאחר מכן. אני מודה לך מאוד על הרעיון הזה. תודה רבה. תודה. טוב, אז עכשיו אנחנו יוצאים להפסקה קצרצרה, מיד אחריה נושא מעניין מאוד, כדאי לכם להישאר, מיד חוזרים. שלוש ברשת, תודה שחזרתם אלינו, עוברים לעניין הבא על סדר היום, בעוד כחודש נצא כולנו להצביע בבחירות לכנסת ה-24, ונראה שיותר מתמיד עולה חשש בקרב מצביעים מפני זיופי קולות, אגב, גם מימין וגם משמאל, מספר יוזמות והצעות עלו בנושא הזה לאורך השנים, מהצבת מצלמות בקלפיות,
עד בחירות בצורה יותר דיגיטלית, נגיד את זה ככה, או ממוחשבת, אבל אף אחת מהן לא הצליחה עדיין לעבור. עכשיו, בשבועות האחרונים ולקראת הבחירות הקרובות, עלתה יוזמה מצד תנועת אם תרצו, להערכי קלפיות במסגרת ועדת הבחירות. במסגרת הקמפיין שעונה לשם עוצרים את הזיופים, הופצו ברשתות החברתיות כרזות ממש כמו זו שניתן לראות כעת על המסך, למשל עם תמונה של השופט מלצר שמנע עיון בפרוטוקולים של הבחירות הקודמות. בסוף הכרזות הללו נכתב, רוצים להגן על תואר הבחירות, פנו אלינו עם מספר טלפון לפניות. הקמפיין הזה זכה לתגובות רבות ולפעילים ותומכים רבים שרצו לסייע בהשגחה על הקלפיות הללו, אלא שעד מהרה הרגישו משום מה בוועדת הבחירות מאוימים מהיוזמה הזו והחליטו למנוע את פעילותם של חברי התנועה והמתנדבים שלהם מלהשגיח על הקלפיות. הנה כאן בציוט של ועדת הבחירות, העמוד הרשמי שלהם נכתב, אז מה הסיפור עם ההרשמה המוקדמת? ועדת הבחירות המרכזית חסמה את העסקתם ללא בדיקת שייכות של אלו שנרשמו גם באמצעות כישורית שהופצה על ידי תנועת אם תרצו. הכישורית הייתה לטובת רישום מוקדם לתפקיד ספירת קולות המצביעים במעטפות חיצוניות. בציוץ עוקב אגב הסבירו בוועדה כי המנכ"לית עורכת הדין אורלי עדס רואה בחומרה את האירוע שבו הופצה במהלך ניסוי מערכת כישורית רישום מחוץ לחברה, ואת כך שאנשי חברת הגיוס שנזכרה הציגו את עצמם כעובדי ועדת הבחירות המרכזית. כן, לכאורה למי שלא הבין, מדובר בעצם על איזושהי הפצה של קישור שלא בסמכות ופסילה של כל מי שנרשם דרך אותו קישור, אלא שמאחורי הקלעים הבינו כולם, אגב, גם אנשי תקשורת שדיווחו על הנושא הזה, שמדובר על מהלך שנועד להוציא את תנועת אם תרצו מהתהליך. נמצא איתנו כעת אלון שוורצר, ראש אגף מדיניות בתנועת אם תרצו, שיסביר לנו מעט על הדברים מהזווית שלהם. מה שלומך, אלון? שלום, צהריים טובים לך ולצופים שלנו. שלום, צהריים טובים. אז קודם כל, תודה למען הגילוי הנאות, נגיד שאנחנו מכירים מלפני, הייתי בעבר פעיל בתנועה, יש לי כמובן חדר מיוחד בלב עבורכם, אבל נשים את זה כרגע בצד. אחרי שאמרנו את זה, בוא תספר לנו קודם על היוזמה שלכם בעניין הבחירות. מה זה כלל? תראה, היוזמה לתואר הבחירות שלנו בעצם הוקמה מהסיבות של כמו שמנית, מה היה בעבר. בעבר ידוע לנו שהיו המון תלונות על זיופי בחירות, או חשש לזיופים, על חשש לרמאויות, ולכן אנחנו ראינו שהייתה בעיה בעבר, מה עוד שגם בשנים האחרונות עלו כל מיני תלונות, למשל על אותו שופט עליון נתנן מלצר, שלא בדק כראוי את האירורים שהיו ואת התלונות שהיו. ולכן אנחנו אמרנו, הבחירות האלה אנחנו רוצים כבר עוד לפני, כן, עוד לפני התוצאות, עוד לפני ספירת הקולות, עוד לפני האירורים שכנראה יבואו, אנחנו רוצים לדבר על תואר הבחירות. אנחנו רוצים מצד אחד לקרוא לאנשים לקחת חלק בהליך הדמוקרטי, ודרך אגב, על ידי כך להגביר את האמון של הציבור בוועדת הבחירות ובתהליך ספירת הקולות, ומהצד השני כמובן לדבר על זיופי הבחירות ואיך אפשר למנוע את זיופי הבחירות. ולכן מה שעשינו זה פשוט, כמו שהסברת מאוד יפה, אנחנו ראינו כישורים פומביים של ועדת הבחירות המרכזית, אנחנו קראנו לאנשים, למי שעוקב אחרינו, לא משנה לנו מימין או משמאל, יהודי, ערבי, דתי, חילוני, תיקחו חלק, בואו, יש תפקיד של מזכיר ועדה, יש תפקיד של מפקח תואר הבחירות, ואז גם קיבלנו לידינו את אותו מייל בנושא של סופרי הקולות, וככה בצורה כמובן פומבית, שום דבר לא נעשה ככה מתחת לרדאר או בדלתות סגורות, הכל, כי בעצם הקריאה שלנו היא ההפך, אנחנו רוצים להגביר את האמון, ולכן גם אנחנו שקופים בתהליך הזה, ופונים לכל הציבור הישראלי. מה בעצם הייתה הטענה של ועדת הבחירות? מה הטענה המלאה? ראינו קצת את הציוצים, אבל זה לא מסביר הכל, מה הם אמרו לכם? יש פה משהו, אנחנו חושבים גם דרך כלל שוועדת הבחירות צריכה להגיד לנו תודה, כי אנחנו בזכות הפעילות שלנו חשפנו למעשה תקלה מאוד גדולה, כן, את הקישור שדלף כנראה מחברת כוח האדם שלהם, ומזל שהוא התגלה עכשיו, כי אפשר לדעת, לך תדע מה קורה בהמשך אם הם לא היו מודעים לכל מיני בעיות פנימיות שיש להם, אז הם צריכים להגיד לנו תודה, וגם על זה שאנחנו מדברים בעצם על הנושא הזה, זה גם בזכות היוזמה שלנו, אבל בעצם התלונה שלהם הייתה, גם לא על אם תרצו, הם הודו שמישהו מחברת כוח אדם, הקישור הזה בעצם
יצא מהקבוצות הפרטיות שלהם, הגיע לוואטסאפים, והיא אומרת גם, אותה מנכלית, שככה זה הגיע גם לידי אם תרצו, שפרסמו את זה בתום לב, והכל נעשה כמובן, שום דבר פה לא חוקי, ואנשים נרשמו דרך התישור שלנו, וגם לא עוד דווקא דרך התישור שלנו, והבעיה הכי גדולה, שבמקום לטפל נקודתית ובצורה שקטה ומסודרת באותה תקלה פנימית, הם החליטו בהודעה שלהם, וכמו שגם ציינת בתדרוכים שלהם לכל מיני עיתונאים, איכשהו לנסות פה סיבוב על אם תרצו, ולגרום לזה שאם תרצו אשמה בכל מה שקרה פה, למרות ששוב, ברעיונות של המנכ"לית היא לא אומרת את זה, אבל בתדרוכים הפנימיים נאמרו, ולכן אנחנו בעצם אומרים, זה לא ייתכן, לא ייתכן עכשיו שיפסלו את כל מי שנרשם דרך הקישור הזה, בין אם הוא פעיל אם תרצו ובין אם לא, לכל תפקיד בוועדת הבחירות לכנסת הזאת. זה פשוט החלטה מזעזעת, זה ענישה קולקטיבית שיכול להיות שבניגוד לחוק יסוד העיסוק או חוק חופש הזדמנויות בעבודה, זה פשוט לא יאמן. ודרך אגב, היום התראיינה אותה מנכ"לית ואמרה שחסרים להם עובדים בכל מיני תפקידים, אבל באותו זמן הם יודעים לפסול טוב מאוד אנשים שיכול להיות שהגיעו דרך אם תרצו. הבנתי, אז אתה יודע, ממש, כי כמעט תם לנו הזמן, אני רוצה בכל זאת לשאול אותך שאלה לסיום, מה המהלכים שאתם עומדים לבצע בזמן הקרוב, לאור ההחלטה הזו, מה מתכוונים לעשות בתנועה? אז שוב, לצערנו עוד פעם, בגלל המהלכים של ועדת הבחירות, אז אנחנו רואים עוד פעם הרבה אנשים שמאבדים אמון בוועדת הבחירות, אז עוד פעם, כדי להחזיר את האמון הזה, אנחנו מבקשים שני צעדים מאוד פשוטים. אחד, שוועדת הבחירות תחזור בה מההודעות הלא מדויקות ותפרסם העברה מאוד פשוטה שהתקלה הייתה שלהם ולא קשורה להם תרצו. ודבר שני, תגיד שהמשרות, שאף אחד בעצם לא נסתל משום תפקיד בוועדת הבחירות, אולי יצטרכו להירשם מחדש, אבל אין דבר כזה ענישה קולקטיבית. מי שרוצה להירשם לתפקיד מזכיר קלפי בצפון, שכרגע חסרים, יוכל לעשות את זה, ושאף אחד לא פסול בגלל תקלה פנימית שלהם. כן, אלון. אז אני מודה לך מאוד, אני מקווה כמובן שתצליחו במהלכים שלכם בעיניי. אנחנו קוראים לאנשים להמשיך להירשם לכל התפקידים. כן. טוב, אלון שוורצר, תודה רבה לך, הרבה בהצלחה בהמשך עם היוזמה, בעיניי יוזמה ברוכה, אני מודה לך מאוד על הרעיון. תודה רבה, צהריים טובים. טוב, אז ממש רגע לפני שנסיים, נראה לכם את פינת הציוץ היפה, הנחמד, המצחיק, כל פעם מנסים טיפה לתת לכם עוד מעט טעימות. אז נראה לכם מספר תמונות שהגיעו לידינו מרשות העתיקות, לא רבים יודעים, אבל בתקופה כזאת של מגפה, צריך לחסן גם את הכותל. לא באמת, אל תדאגו, הכותל לא באמת מחוסן. מה שכן קרה היום, זה סדרה של פעולות תחזוקה של רשות העתיקות, שמתבצעת בשגרה בתקופה שבין ראש השנה לפסח, על ידי הרשות לעתיקות, באמצעות מזרקים של חומר מיוחד. אלא שהפעם, כמו שאתם רואים בתמונות האלה, הן באמת נראות לנו מאוד מאוד מוכרות, בגלל כל החיסונים. טוב, מקווה שהכותל יישאר בריא וחזק. זהו, עד כאן להיום, שלוש ברשת. תודה שהייתם איתנו, אנחנו נהיה כאן גם מחר באותה השעה, מיד אחרינו, 20 לייב עם ארז צדוק, שלוש ברשת, להתראות.